טוב, בעזרת השם. קודם כל נתחיל כרגיל, שבח בעל האכסניה. תמיד אושרי פותח את הבית, מביא אנשים, נותן לכולם אוכל טעים וחם, מקבל עם חיוך. זה הכי חשוב, את הערת פנים שהוא נותן לכל בן אדם שיגיע, שבאמת בעזרת השם הזכות של התורה והברכות והשמחה שהוא מביא לאנשים סביבה ויעלו להצלחתו, להצלחת אשתו, להצלחת הילדים, להנוסתו, שהשיעור יעלה לעילוי נשמת סיגל אבוחצירא בת פרחה, ולהבדיל לרפואה שלמה אליהו פז בן סלי, בעזרת השם, בן סלי, כל חולי עמו ישראל, וגם להצלחת שחרור החטופים, רפואה כל החיילים, ורפואה בן נטלי בת נטליה, בעזרת השם. דוד אבוחצירא בר חביבה, דוד בן משאלה, הילה בת ברכה, שמעון בן קלרה אדמה, ואיגור בן טטיאנה, בעזרת השם, כל חולי עמו ישראל. פרשת השבוע, פרשת בלק, זה אחד הפרשיות, השתי פרשיות שיש בתורה, שיש להם שם של בן אדם, גוי. יש את יתרו ויש את בלק. לכאורה יש גם את נוח, אבל בגלל שזה לפני התורה אולי לא נכנס לאותו קטגוריה. אבל רואים הבדל גדול מאוד בין יתרו לבלק. יתרו התגייר, צריך להיות בן אדם שרודף אחרי דבר השם, ניתן המון שבח מעם ישראל שהוא הגיע. מצד שני בלק מחפש איך לקלל, מחפש איך להוריד, מחפש איך להחטיא, כל הדברים הגרועים, ויודעים את סופו גם הוא הרבה יותר גרוע מבלעם, בלק. עכשיו מה ההבדל ביניהם? כתוב לנו בגדול, לא, בלעם היה בעם אחר, אחד המוני ואחד ממואב. כתוב בפסוק הראשון בפרשה שלנו, ויראה בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורי. נכון? למה פחדו בלק? כי הוא ראה מה עשינו לאוג, מה עשינו לסיחון, מה קרה כל הדרך, עם ישראל מנצח מלחמה אחרי מלחמה, והוא נחשב אומה קטנה, כמו ירדן של היום, באותו מיקום, באותו כוח בעצם, ביחסית. הוא ידע אם הם יכולים להפיל את הענקים והחזקים והגדולים, בכלל סיחון ואוג הם היו מלכים ששמו אותם שם כדי לשמור על האומות שיצאו לפני, יותר בפנים מהמדבר, שמו מדינות חזקות מבחוץ, והיה להם הסכם שהם הולכים לשמור עליהם גם. אז אם אתה מוריד לי את השמירה ואת הצבא ואת הזה שעומד על הגבול, אז ברור שבלק מתחיל לפחד. אבל כתוב בפסוק עוד פעם, יראה בלק בן ציפור כל אשר עשה ישראל לאמורי. ואז אם אתה הולך לפרשת יתרו, לפני שיתרו בא לפגש עם עם ישראל, כותב התורה, וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי הוציא אדוני את ישראל ממצרים. מה הדבר קופץ מידף, ההבדל בין שניהם? בלק ראה את כל מה שישראל עשה, יתרו ראה את כל מה שהקדוש ברוך הוא עשה לישראל. כשבן אדם רואה את העולם, שהקדוש ברוך הוא זה שעושה, שהקדוש ברוך הוא זה שמנהל, שהקדוש ברוך הוא זה שמנצח, הורג, מחיה, מבריא ועושה חולה, כל הדברים האלה, אז סופו של דבר מה בן אדם אומר לעצמו? גם אני רוצה ללכת עם השם. אם תשים לב לכל מה שהוא עושה, באמת בעולם, נותן נשימה, נותן בריאות, נותן אוויר, נותן שמש, מגדל עצים, נותן פירות, מזיז את הים, מסובב את כדור הארץ, מסובב את כדור הארץ סביב השמש, כל מה שהוא עושה. איך בן אדם יגיד לעצמו,
איך בן אדם לא יגיד לעצמו, אני גם בא לסיני לשמוע דבר השם? איך בן אדם לא ילך סופו של דבר עם יתרו? מצד שני, בן אדם שאומר, תראה מה ישראל עשה. הם עם של גיבורים, הם עם של צבא, הם עם של קרב ומלחמה, מנצחים ענקים, אז מה בן אדם כזה אומר? אני חייב למצוא פתרון, חייב למצוא איך להפיל אותם, הם מאיימים עליי, אבל זה הם, תכל'ס זה הם, ואז בן אדם יכול להגיע לשפל המדרגה, כמו שעשה בלק, אני בא לקלל, אני בא ללכת בדיוק נאבד השם, אני שולח את כל בנות המדינה שלי, רק להחטיא אותם, להחליש אותם, לקחת סיכון, אולי לנצח את המלחמה, משתמש בדברים הכי גרועים והכי נמוכים. אותו דבר אצלנו, בן אדם, אם הוא יסתכל בחיים, אתה מבין שהקדוש ברוך הוא שולט בהכל, שולט בהכל, יש לך סיבה לגנוב? אין סיבה לגנוב, גם ככה אתה לא הולך להרוויח או להפסיד יותר או פחות ממה שהקדוש ברוך הוא גוזר עליך, לא יכול לקחת שום דבר מהחבר שלך שלא מגיע לך, אתה לא יכול להרוויח יותר ממה שהקדוש ברוך הוא גוזר עליך בראש השנה, בשביל מה לגנוב? בשביל מה לשקר? בשביל מה לרמות בן אדם? אין סיבה להיות לא ישר, אין סיבה לא לעשות את הדברים שהקדוש ברוך הוא אומר לך לעשות, כי הוא יודע שגם הוא ככה, גם ככה הוא זה ששולט בעולם. אתה תרוויח מלעשות מה שהוא אומר, לא בגלל שזה שכר שהקדוש ברוך הוא ישלם לך, הוא ישלם לך, אבל לא זה למה צריכים ללכת לעשות את זה. אתה יודע שאם הוא שולט, והוא אומר לך, הנה הקוד, איך לנצח, אז תשתמש בקוד. נכון? זה הגיוני, בן אדם אומר לך, תשמע, אם תפנה ימינה ואז שמאלה אחרת 200 מטר, אתה מגיע ליעד, אין סיבה להתחיל לחפש דרכים. אולי ננסה ישר, אולי ננסה ככה, תשמע, היה לו מפה, ווייז דיבר, אז אני הולך איפה שהווייז אמר. אותו דבר, התורה זה הווייז של החיים, אומרת לך בדיוק איך להתנהג, איך לעשות, מה כן לעשות, מה לא לעשות, כדי לחיות החיים הכי טובים פה. נכון, וברור שיש שכר בעולם הבא, הקדוש ברוך הוא גם נותן לנו שכר בעולם הזה, אבל עוד פעם, זה פשוט המתכון להצליח. אז מי שמבין ומאמין ומכניס ומפנים, שהקדוש ברוך הוא שולט, שהוא ברא, שהוא מנהל, שהוא נותן לך מה שצריך, אז אין סיבה ללכת לא בדרך שלו, והפוך, בן אדם צריך להשתוקק לדרך הזה, צריך לרצות את זה ממש, בן אדם שהוא רעב, יודע שאוכל זה הפתרון שלו, מחפש אוכל, אז אתה רוצה להצליח בחיים, ויש לך את הספר שמסביר לך איך להצליח, צריך להשתוקק לזה, אם בן אדם לא רוצה להצליח, בסדר אם זה להיות כישלון, בסדר אם זה ליפול בפח, בסדר אם זה להיות בלחץ ובכעסים ועצבות בגלל שהוא פספס ולא עשה וכן עשה, בסדר, תלך בארץ הדרך שאתה רוצה, הקדוש ברוך הוא לא אומר שהתורה מתאים לכולם, אבל הוא אמר ליהודים שרוצים חיים טובים, בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה עבורנו חיים טובים, אז זה איך עושים את זה? אז מי שמבין את הרעיון הזה, שכל מה שעשה אלוקים, כל מה שעשה, הוציא את ישראל ממצרים, ולא הפוך, לא שהם יצאו מעצמם, משתוקק לתורה ובא למדבר סיני, כמו שיתרו עשה. באמת זה יסוד אחד שנתחיל איתו, יש כמה וכמה דברים שהם נראים קצת שונים בפרשה, שזה מפוצץ במוסר, אבל אנחנו גם צריכים להבין איך לקשר את הכל ביחד. עכשיו, כלול בפרשה זה אחד הסיפורים הקצת מוזרים שיש בתורה. נכון? מכירים את הסיפור של בלעם והעיתון שלו, החמור שלו, יפה, זה אחד המדרשים, אבל בכל מקרה, הסיפור, התורה בגדול מתעסקת בהלכות, ברוממות, באנשים גדולים, באנשים קדושים, באיך הם מסרו נפש, איך הם עשו דברים טובים, ואז פתאום באמצע התורה, בא סיפור של בן אדם שמסתובב על חמור, החמור כאילו יוצאת מהמסלול, קצת פוגע לו ברגל, הוא מרביץ לה, אז פתאום החמור רואה מלאך, הנביא לא רואה מלאך, החמור מדברת עם הנביא, הנביא לא יודע מה להגיד בכלל, מתחיל להיות קצת מוזר פה. זה אתון. אתה נקבה. אז רואים באמת סיפור מוזר. עכשיו, יש כמה דעות במפרשים, אם הסיפור קרה או לא קרה. Okay? יש מן הגדולים והמוכרים, זה הרמב"ם, שהרמב"ם כותב שזה בכלל לא קרה. לא היה אתון שדיבר ועשה, אלא זה היה מין, לא בדיוק חלום, אבל מין נבואה שמקבלים בתוך שינה. כן, אז זה כמו חלום, אבל מי הקדוש ברוך הוא שהוא שולח מסר.
עכשיו ידוע שרק משה רבנו יכול לקבל נבואה שהוא עומד פנים אל פנים מול הקדוש ברוך הוא. כל נביא אחר בהיסטוריה, כולל בלעם, צריך קצת להתעלף, לאבד את ההכרה, ואז הוא מתחבר לבורא עולם, מקבל מסרים. כל מסר בא בציור אחרת. רואים מי שקורא נביא, רואה שזה דברים לא מובנים, זה ציורים, זה משלים, זה מראות שאנחנו צריכים, הנביאים היו מקבלים את המסר עם המראה, אבל זה לא היה כמו שמשה רבנו ראה. אז הרמב"ם כותב שבאמת כל הסיפור הזה שהאתון מדבר איתו וזה, זה היה מסר מהקדוש ברוך הוא לבלעם, מנסה לעצור אותו מללכת. אבל רש"י והרבה אחריו טוענים אחרת, שזה כתוב בתורה מאוד פשוט, שזה קרה. ולא רק זה, רש"י מביא קצת יותר מאוחר, יש פסוק שכותב ותראני האתון ותת לפניי, זה 3 רגלים אולי נתת מפניי, כי אתה גם אותך הרגתי ואותה החייתי. משפט שהמלאך, אחרי שהקדוש ברוך הוא מגלה ופותח את העיניים של בלק, רואה את המלאך, שהמלאך זה שיתה את החמור כמה פעמים לצד, שהחמור ראה את המלאך קודם, ואז אחרי שמדברים קצת בלק והמלאך, המלאך אומר לו, תשמע, הייתי אמור להרוג אותך ולהשאיר את האתון חיה. וככה היה אמור לגמר הסיפור פה. רש"י אומר, ואתה, מפני שדיברה והוכיחתך, בגלל שהחמור דיברה איתך ונתנה לך בראש מה שנקרא, ולא יכולת לעמוד בתוכך, והוא לא היה יכול לסבול את זה, לא היה לו תשובה, הוא באמת נכנע לחמור, והחמור כאילו אומרת לו, אתה לא בסדר, והוא אמר כאילו, צודקת. אז המלאך אומר, הרגתיה, ולכן הרגתי את החמור, שלא יאמרו, זו היא שסילקה בלעם בתוכחתה, ולא יכול להשיב שחס המקום על כבוד הבריות. רש"י אומר, למה המלאך הרג את האתון בסוף הסיפור ושלח את בלק? לחוס על כבודו של בלעם, סליחה. הוא בא באמת הרג את החמור שלא יסתובב יותר עם אותו חמור שכביכול ניצח אותו בוויכוח המוסרי. קודם כל נבין מי זה בלעם, כן? הוא הפסיד ויכוח מוסרי מול חמור. מבינים ממי יש לנו עסק פה, אבל הקדוש ברוך הוא עדיין אומר, אני לא רוצה לבייש אותך. תבינו איזה דבר חזק זה שאתה מסתכל בתורה ואתה אומר בן אדם שהקדוש ברוך הוא אמר לו פעם אחרי פעם אחרי פעם, אל תלך, זה לא יצא לך טוב, אני לא אתן לך לקלל, אתה לא הולך בדרך הנכון, זה לא מה שאני רוצה. פעם אחרי פעם הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, אומר לו זה לא הדבר יכול לעשות, הוא מנסה לעצור אותו, כל מסר אחר, ועדיין הוא לא רוצה בסופו של הסיפור לבייש אותו. אחרי שהוא מפסיד את כל התהליך הזה הוא לא רוצה לבייש אותו. עכשיו זה בן אדם שקיבל נבואה, לקח אותו למקום הכי מגעיל ושפל בעולם, אחרי זה קילל, ניסה לקלל את עם ישראל, אחרי זה שלח את כל העניינים להחטיא אותם בעריות וגם בעבודה זרה במדבר, בסופו של דבר עשרות אלפי אנשים מתו באותו מעשה, כל זה הוא גרם לזה, והקדוש ברוך הוא עדיין חס על כבודו, עדיין לא רוצה לבייש אותו. בואו ניקח עכשיו דוגמה, איך הקדוש ברוך הוא מנסה לשמור עלינו. כמה הקדוש ברוך הוא בוודאי עושה כל דבר בעולם לשמור עלינו ועל כבודנו, על מעלתנו. אנחנו יהודים, בנים, בכורים של הקדוש ברוך הוא, כל אחד ואחד מאיתנו אהובים בעיני השם, ברמה שאי אפשר בכלל לדמיין את זה. אם נסתכל בסיפור הזה, כמה הקדוש ברוך הוא מתאמץ, והולך ועושה ומשנה את הטבע כדי להציל בן אדם כמו בלעם מלאכתו. אז כמה הוא מוכן לעשות בשבילנו? פשוט רעיון שבאמת אם אתה תשב ותתבונן על הדברים, אם תחשוב על עצמך, אם היה בן אדם שפרץ לך בבית, גנב לך, הרביץ לילד שלך, זרק את הילד שלך מהחלון, השאיר אותה בבית חולים, עשה לה פנקצ'רים באוטו, אחרי זה הלך ופרסם דברים גרועים עליך, הרס לך את כל הבית, ואיכשהו אתה סוג בן אדם שאומר, תשמע, באמת מה שעשית הוא לא בסדר, אני לא רוצה לשים את השם שלך בעיתון, אז בוא נעשה את כל המעשה בעילום שם, כי אני לא רוצה שתתבייש שאתה מסתובב ברחוב. בן אדם שיכול ככה לשמור על כבוד של בן אדם אחר, כמה הוא יעשה בשביל הבן שלו? יהפוך את העולם, יוריד את הירח, אין דברים כאלה, זה בן אדם שמעל הטבע,
עכשיו תיקח אותו למקום הטבעי שהוא אמור לכבד ולשמור ולעשות. אין גבולות, זה מה שהקדוש ברוך הוא עושה בשבילנו, אנחנו צריכים להבין איפה הקדוש ברוך הוא עומד ביחס אלינו, כמה הוא מוכן לעשות בשבילנו, כמה הוא עושה בשבילנו כל יום ויום. נכון. הוא בקושי יש לו אנגלית, אוקיי? לא ילד, בקושי יש לו אנגלית. אז הוא התחיל לדבר איתי, אף פעם באמת דיברנו, בג'אב סייט, הוא כזה לייבור גאי. אז הוא אומר לי, איפה אתה קורא? אתה אומר כזה מסתכל, דבר על זה, הוא אומר, מה הם רוצים לכם? אתם God's people. ואני יודע לך, בקושי יש לו אנגלית. בקושי יש לו אנגלית. הוא אומר לי, you're God's people. It's your country, what do you want? כולם יודעים את זה. נוצרים, המוסלמים, היהודים, כולם יודעים את זה, חוץ בסדר, בעזרת השם שכולם ידעו גם. לא, הם לא. רוב החבר'ה שאנחנו נלחמים איתם. האמת שלא. הערבים? לא, רוב הערבים יודעים שאנחנו עם השם, הם פשוט חושבים שאמור להיות איזשהו סדר אחרת. אבל הם מבינים שאנחנו, הקדוש ברוך הוא בחר בנו, ואם תראה, יש כל מיני רעיונות שלפעמים מעלים, שבן אדם פתאום איזה מחבל, אומר שהוא לקח איזה RPG, ושלח את זה על אוטובוס, והאוטובוס בפארק, וזה לא זה, והוא שם את זה, וזה לייזר, וזה זה, וזה עובד, ואז פתאום, לפני שהוא מגיע, יש איזה רוח שבא מהצד הזה, מזיז את האוטובוס, מזיז את התית שלו. אני זוכר, ראיתי איזה רעיון בטלוויזיה פעם, והוא אמר, תשמע, אני לא יודע מה העולם חושב עלינו, כולם חושבים שאנחנו מפגרים. אנחנו לומדים להשתמש בנשק החכם הזה, כאילו חודשים לפני שיוצאים לשדה. איך אתם חושבים שאשכרה, כאילו, אלפי טילים חכמים שעולים מיליונים, לא פוגעים בכלום, לא בעץ? הם אומרים, כאילו, זה יד השם, השם שומר עליהם, אנחנו לא יודעים, ועדיין נלחמים בנו, כן? קצת ראש בקיר, אם הם יודעים את זה, אבל בסדר. נכון. בעזרת השם, כולם יפיקחו את עיניהם. הספרדים זה נכון. כאילו, באמת, כן. אין להם ספק. בעזרת השם שכולם יפתחו עיניהם ונראה את האמת. יש עוד פסוק, עוד פעם אני הולך להביא לכם כמה רעיונות, אבל בסוף נקשר את הכל ביחד פה. יש פסוק גם בפרשה שאומרת ככה, ואיחר אף אלוהים כי הולך הוא ויתייצב מלאך אדוני בדרך לשטן לו, והוא רוכב על אתונו ושני נעריו עמו. כן, זה הפסוק שמסביר שבלעם בדרך רוכב על האתון שלו, והקדוש ברוך הוא שולח מלאך. עכשיו רש"י מביא מיד על הפסוק הזה, חשוב להדגיש שרש"י אומר את זה בלי שום ראיה, הוא אומר מלאך של רחמים היה, והיה רוצה למנעו מלאכתו, שלא יחטא ויעובד. ועוד פעם על אותו נקודה שאמרנו לפני כן, לא רק שהקדוש ברוך הוא דואג על כבודו של בלעם, תראו כמה הוא עושה לנסות למנוע ממנו לעשות את הטעות הזה. הוא לא רוצה שהוא ילך, יעשה טעות, יעשה חטא, ואז הקדוש ברוך הוא על פי הדין צריך לאבד אותו מהעולם, הוא מאבד את התפקיד שלו פה. מה? בלעם? בלעם גוי. הגמרא אומרת, בלעם היה שקול כנגד משה רבנו. אומרים, המדרש מביא על הפסוק, לא יקום עוד נביא כמשה בישראל, בישראל לא יקום, אבל בגויים קם ושמו בלעם. ולמה המדרש אומרת? כדי שלא יהיה פתחון פה לגויים שיגידו שאם היה לנו נביא כמו משה, אנחנו גם היינו הולכים בדרך השם. נדבר על זה קצת בסוף, זו נקודה מאוד חשוב גם. אז עוד פעם, רש"י מגלה לנו שהמלאך ששולח לפה בפני האתון, מלאך של רחמים. קודם כל, כמה הקדוש ברוך הוא עושה עוד פעם, כמה הוא מנסה לעשות, תראה איזה ניסים ונפלאות הוא עשה כדי למנוע מבלעם, הוא נתן לאתון, לשנות את טבע העולם, לקפוץ מדרגה. יש מדרגות בבריאה, דומם, צומח, חי, מדבר, זה פעם היחיד בכל התורה שרואים שמישהו קפץ ממדרגה למדרגה. האתון קפצה מחי למדבר. זה נגד כל חוקי הטבע, והקדוש ברוך הוא עשה את זה למה? כדי שבלעם, הרשע, המטונף, לא יחטוא. הוא לא צריך אותו, הוא לא עושה את זה רק לשמור על ישראל, הוא לא צריך לגרום לבלעם לא ללכת כדי שהכללה לא יצא בפועל. גם ככה זה לא יצא בפועל, הוא לא רוצה לפי רש"י שבלעם יחטוא ויעבד. הוא לא רוצה שהוא בעצמו ירוס לעצמו את החיים.
עכשיו עוד פעם, נחזור לאותו נקודה, אם הוא עושה את זה בשביל בלעם, מה הוא לא יעשה בשבילנו? מה הוא לא יעשה כדי לגרום לנו לא לחטוא? נקודה מאוד חשובה. כל המפרשים, כל הדרשנים מדברים על הפרשה הזאת, מה אחד הנקודות הכי חזקים צריכים לקחת מפה, להתעורר, לקרוא את הסימנים. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו כל הזמן, הוא כל הזמן מנסה לגרום לנו לא לחטות. דברים קורים, עוצרים אותנו מלעשות משהו. רב זמיר בישיבה תמיד היה אומר, אם אתה צריך לחזור לחדר שלך פעם שלישי, אל תצא. בכללי, הקדוש ברוך הוא מסמן לך, שכחת פלאפון, יוצא, שכחת מפתחות, יוצא, שכחת עכשיו משקפי שמש, אל תצא. 3 פעמים זה כבר ברור שהקדוש ברוך הוא מדבר איתך, אל תלך. עכשיו, קרו פעמים שאנשים נכנסו 3 פעמים ויצאו והכל יצא בסדר, לכאורה. אבל אי אפשר לדעת, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו כל הזמן. קראתי היום סיפור שהיה בזמן השואה, קצת לפני השואה. היה איזה משפחה שהבן שלו חזר הביתה בוכה. אבא שואל את הבן שלו, למה אתה בוכה? רבא, הייתי ברחוב בדרך הביתה מהבית ספר, ובא איזה אחד הגרועים שם מחוץ לחנות, ולא אהב איך שאני הולך או משהו כזה, נתן לי סתירה ברחוב ממש ממש חזק, נפלתי ואף אחד לא אמר לו כלום. אבא הזה שמע את זה, הוא אמר, תשמע, אם בן אדם יכול לתת סתירה לילד כל כך חזק ברחוב ואף אחד לא אכפת לו, האנטישמיות גובר, אנחנו יוצאים מהמדינה הזאת, מכר את העסק, עבר לארץ ישראל בלי כסף, בלי מה לעשות, הציל את כל המשפחה שלו, זה היה איזה 3 שנים לפני השואה. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, תבינו מה זה אומר. עוד פעם, המלאך הזה, המדרש אומר שזה מלאך יושב עם חרב, כולו אש, גם החרב באש, הוא נראה דמות המפחיד בעולם, ומה שאומר זה מלאך של רחמים. צריכים להבין שרחמים זה לא תמיד בא בעטיפה ורודה עם קצפת למעלה. לפעמים הרחמים האמיתיים זה בא בקושי, ביד חזקה, מגדיר אותך, זה בא, מחזיר אותך למוטב. מדברים על זה גם בכל השיעורים על חינוך ילדים. כמה חשוב זה סדר, חוקים, מסגרת, ומסגרת שאי אפשר לפרוץ אותו. אין מה לעשות, זה כל הרעיון של התורה. התורה שולטת על החיים שלנו ביד רמה, אבל לטובתנו. זה החסד הכי גדול שיש בעולם. ופה אנחנו רואים מלאך עומד עם חרב, מוכן להוריד לך את הראש, זה רחמים. רחמים, תחזור אחורה, אתה הולך להרוג את עצמך במשהו הרבה יותר גרוע מחרב עשוי מאש. זה רחמים. אותו דבר, רחמים, אתה יכול לחשוב שהאבא הזה יחשוב, למה איזה גוי נותן סתירה לבן שלי? קדוש ברוך הוא, למה עשית את זה לבן שלי? הוא כולו תמים, הוא לא עושה שום דבר, לא מבין איזה חסד. הציל לך את כל הדור וכל הדורות שיצאו ממנו אחר כך, כי התעוררת, ראית את הסימן, זה החסד. אפילו בדברים הקטנים, אני פעם דוגמה, תראה את זה שהפלאפון פתאום נופל לך בין המושב לקונסולה, אי אפשר לדחוף את זה, עכשיו לעצור, ללכת מאחורה, אז פעם הייתי מתנדבן עם זה. למדתי, או שלפעמים לפני שאתה מתחיל לנהוג, אתה בא לעשות דקות, פתאום הפלאפון מחליק לך בין לבין. אז באתי ולמדתי, לא, אז באתי ולמדתי, הוא חושב, לא הייתי צריך לצאת באותו רגע. נכון, אז יש שתי רמות. כל הגבוה לטובה, באמת, כאילו, אתה מבין, כמה דברים דברים הקטנים האלה, אני בדרך כלל בנהיגה, יש לי זה, אין סנט, יש נו. לא, אני האמת היא מאז שעברתי לאייפון, סגירים. יש הרבה סיפורים בגמרא שמדובר על אותו רעיון. נגיד יש סיפור בגמרא על רב פאפא. רב פאפא פעם היה עולה באיזה סולם, להגיע לעלייה בבית שלו, והוא רגל אחד החליק, והוא כמעט נפל. מסופר בגמרא שהמחשבה הראשונה שלו, לעשות חשבון נפש, למה הקדוש ברוך הוא מזהיר אותו על סקילה. למה על סקילה? מה עושים בסקילה? דוחף בן אדם מהגג. אם הוא לא מת, זורקים עליו אבן ענק. עכשיו, בן אדם שנופל מגובה, זה ככה הקדוש ברוך הוא הורג אנשים היום בסקילה. בן אדם שנופל מהגג, מאיזשהו גובה, זה הסקילה של היום. אז רב פאפא יושב שם ואומר, תשמע, הקדוש ברוך הוא הזהיר אותי באזהרה של סקילה. ישב, עשה חשבון נפש, ובסוף גילו שהחברים שלו באו ואמרו לו שאתה פסקת הלכה, שאיזשהו סוג של עני שיש לו או אין לו, הוא לא ראוי לקבל צדקה הלכתי. ואתה גרמת להרבה צער לעניים האלה, ומי שמסובב את פניו מהעני, אומרים זה כאילו עבד עבודה כוכבים, עבודה כוכבים, זה בסקילה. אז הוא עשה את החשבון הזה, והוא ראה שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו. אותו סיפור שראינו עם הרבי חייא, היה
את כל החביות של יין הפכו לחומץ. 400 חביות יין הפכו לחומץ. ישב ושאל את החברים, קרא לכל החברים שלו ושאל אותם, מה אני עשיתי? שמעתם עליי משהו? אני רוצה חשבון נפש. אמרו לו, מצאו וזה, ואז המחיר של החומץ עלה למחיר של היין. זה לא חזר להיות יין, אבל אין הבדל. עכשיו, יש שתי רמות של בן אדם, יש בן אדם שקורא לו משהו, והוא כאילו אומר, אתה יודע, מזל רע. יש בן אדם שעלה דרגה, תשמע, כפרת עוונות. כמה אנחנו אומרים, קורא לך משהו כפרה, שילך כפרה עליי. תבין שיש רמה יותר גבוה, זה לא כפרה, הקדוש ברוך הוא מדבר איתך. מדבר איתך, זה לא רק כפרה, הוא מנסה למסור לך מסר, אתה צריך לתקן משהו. אל תסתפק בלהגיד שהכאב הזה ילך כפרה. אל תסתפק בזה להגיד, תשמע, הלכתי הלוך חזור 4 פעמים, אני איחרתי לפגישה 15 דקות, כפרת עוונות. 15 דקות, בוא, איזה עוון זה יכפר לך? כל הכבוד. הזמן שלנו יקר לכולנו, אבל יש גבול. אבל הקדוש ברוך הוא מדבר איתך, הוא מנסה להציל אותך, ליישר אותך, ללכת על הדרך הנכון, מפה והלאה אתה יכול להיות בן אדם יותר טוב, יש לך 80 שנה לתקן, מדבר איתך. אל תפסיד את המסר בגלל אתה מזלזל בזה וקורא לזה כפרת עוונות, זה יותר טוב מלהגיד כלום, יותר טוב מלכפור בעובדה שהקדוש ברוך הוא עשה לך את זה, אבל אל תוזיל את זה, זה יותר מרק כפרה, הכפרה הכי טובה, תקן את עצמך, אין כפרה יותר טוב מזה. באמת זה אחד המסרים פה, הקדוש ברוך הוא נותן לבלעם סימן אחרי סימן אחרי סימן אחרי סימן, הוא לא לוקח את זה, מגיע לך בסוף לאבד, אבל זה עוד פעם, גוי, רשע, מטונף, שפל, בסיר הנמוך. אז אם הקדוש ברוך הוא עושה ניסים גלויים בשביל בלעם, אם היינו פותחים את העיניים, מה היינו רואים? מה הוא עושה בשבילנו? כמה הוא מתאמץ, כמה הוא עושה, כמה הוא מדבר, כמה הוא מיישר אותנו למקום הנכון. כל מה שהוא רוצה שאנחנו נלך בדרך הישר. אנחנו הבנים שלו. הדברים האלה פשוט מרבים אהבה בקדוש ברוך הוא, שתראה מה הוא מוכן לעשות בשנוא עליו הגדול. כן, הקדוש ברוך הוא לא שונא אף אחד, אבל אם כבר מישהו, זה הבן אדם. בריאה שלו, הוא ברא אותו. הקדוש ברוך הוא אוהב את כל בן אדם בעולם. כל בן אדם, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהרשעים ימותו, הוא רוצה שיחזרו בתשובה. יש סיפור בגמרא על רבי מאיר. רבי מאיר היה לו שכנים רשעים שהיו מצערים אותו כל הזמן מצערים אותו, רעשים, דברים, עניינים. רבי מאיר חוזר הביתה כבר יום אחד, אין לו סבלנות יותר, הוא אומר לאשתו, תשמעי, אני הולך להתפלל שימותו. זו תפילה שרבי מאיר בא לנס, זה מועיל. ואשתו אמרה לו, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהרשעים ימותו, הוא רוצה שהרשע ימות, לא רוצה להוציא את הרשעים מהעולם, את הרשע אני רוצה להוציא מהעולם, הקדוש ברוך הוא רוצה את הגויים שהלכו בדרך הישר גם, ועוד יותר בלעם, הוא נביא, הוא כן קיבל איזשהו רמה, ונדבר קצת, אני חושב קצת עוד נקודה על זה, עוד שנייה. יש עוד שאלה, ואולי זה גם קצת יענה לשאלה שלך, יש עוד שאלה, למה הקדוש ברוך הוא בחר מכל הדרכים להעיר לבלעם, דווקא שזה יהיה החמור שלו, שמדברת איתו, והחמור רואה מלאך שהוא לא רואה, למה הנס היה צריך לקרוא ככה? הקדוש ברוך הוא תכל'ס זה נביא, הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לו, תשמע, אל תלך. יכול שהצפרדע מהצד יקרא לו, יכול להיות איזשהו ענן נופל מהשמיים ובפרצוף שלו, יכול להיות הרבה ניסים, אם כבר עשית ניסים ונפלאות, למה דווקא חמור שמדבר, רואה מלאכים, זה כמעט מוזיל גם את המלאך, החמור רואה מלאך, ומתי יש חמור שהוא נביא, זה לא מובן כל כך, אלא מה? קודם כל, החמור, צריכים להבין שגם ככה, או עוד שאלה שאולי מקשר את זה, אם אתה קורא את הפסוקים, החמור פתאום מדברת עם בלעם, אומרת לו, למה אתה מכה אותי, למה אתה מרביץ לי, והוא כאילו אומר, למה את יצאת מהדרך, אתה קורא את זה ואתה אומר, תשמע, אוקיי, בוא נשים את עצמי בציור הזה, אני רוכב על חמור, פתאום החמור מדבר איתי,
אני אשכרה עונה לו כאילו שזה שיחת טלפון, כאילו שום דבר לא קרה פה, חמור לא דיבר איתי עכשיו, אני אמור להיות בהלם. מה, את מדברת? את חמור, 50 שנה איתי, ממתי את מדברת? הוא לא בהלם בכלל, זה בכלל לא מזיז לו. שמעתי תירוץ הכי יפה בעולם, שבעצם בלעם בא, בגויים אומרים, תשב פה אתה שאברהם לוקח את יצחק לעקדה, הוא אומר לישמעאל ולאליעזר, אתם יושבים פה עם החמור, למה? עם דומה לחמור, בשר כבשרכם, הגויים דומים לחמור יותר ממה שהם דומים אלינו, אז בסדר, בלעם אומר לעצמו, וזה קצת מצחיק אבל קצת אמת, בלעם אומר לעצמו, טוב, אני חמור שמדבר, עכשיו יש עוד חמור שמדבר, וכבר לא פלא, חמור מדבר עם חמור, אבל הרעיון הזה שהחמור ראה את המלאך, והחמור מדברת לבלעם כדי להוכיח אותו, זה מעביר מסר מאוד מסוים לבלעם. בלעם היה לו כוח מסוים בעולם, הוא היה מאוד מאוד הרבה כוח בדיבור שלו, והוא היה יודע דעת עליון, הוא היה יכול לראות דברים מסוימים בשמיים, מתי הקדוש ברוך הוא כועס, לא כועס, אז הקדוש ברוך הוא לקח את השתי כוחות שלו, לדעת דעת עליון, לראות דברים רוחניים שאנשים אחרים לא יכולים לראות, והיכולת שלו בכוח בפה, לקח לו את שתי הכוחות, שם בחמור, להעביר לו איזה מסר. מה, כישרונות שלך זה לא שלך, אתה מתגאה בזה שאתה יכול לקלל ולדעת מה קורה בשמיים, אני אקח את זה ממך ככה. לא רק אקח את זה ממך, אני אביא את זה לחמור שלך, תשדע לך, אם אני לוקח ממך, אתה מתחת החמור. היא מדברת, אין לך תשובה, היא רואה, אתה לא רואה. חשבת, אתה מעל כל בני אדם, אתה מתחת החמור בכלל, שאני מחליט, הקדוש ברוך הוא מחליט איפה אתה ומי אתה. זה מה שהוא רוצה להעביר, קודם כל לבלעם, אבל למה המסר הזה כל כך חשוב? מה אנחנו לוקחים מזה? חוץ מזה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את כל הכישרונות שלנו, כל הכסף, כל החוכמה, כל היכולת לדבר, למכור, לנסוע, הכל זה מתנות מהקדוש ברוך הוא, אבל מה? יותר חמור מזה, וזה קצת נוגע לשאלה למה הוא רצה להציל את בלעם, כישרון ומתנה מהקדוש ברוך הוא, זה לא ניתן לבן אדם לעשות מה שהוא רוצה איתו. זה פיקדון, עם תנאים. הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני הולך לתת לך קריזמה, יכולת לדבר, למה? ללכת למכור, לרמות את האנשים, למשוך אנשים למסיבות, זה לא בשביל זה נתתי לך את הקריזמה, נתתי לך קריזמה למה? ללכת לאסוף אנשים, להביא אותם לדברי תורה, לחזק אותם, לקרב אותם, לאהוב את התורה עליהם, בשביל זה קיבלת כוח הדיבור, לא בשביל השטויות. אותו דבר עם כסף, בשביל מה קיבלת כסף? נכון שצריך לחיות. הרמב"ם כותב מפורש על הרעיון שכל הברכות בתורה, נכון? שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. מיד אחרי זה הקדוש ברוך הוא אומר לנו בבעיה, אם תשמוע, הרי אני אתן לך פרנסה, אכלת ושבעת, כל הברכות שכתוב בבעיה, הבית השני של קריית שמע, הכל גשמי. הוא אומר לעצמך, זה השכר? אם שמוע תשמע לכל התורה, תשמור את כל המצוות, מה אני אקבל פרנסה טובה, ממתי הקדוש ברוך הוא מברך ככה? הרמב"ם מסביר, זה לא ברכה, זה לא שכר, זה עובדה. למה? כי מה תורך הפרנסה? זה תרדה שמוריד אותך מתורה. אם אתה משתמש בזמן החופשי שלך לתורה, אז אני אתן לך עוד זמן חופשי, כי אתה משתמש בו כמו שצריך. אז אני אוריד ממך את הטרחה. איך אני אוריד ממך את הטרחה? גשם יבוא בזמן, הצמחים שלך יגדלו, יהיה לך הרבה פרנסה, יהיה לך הרבה אוכל, זה יבוא בקלות. במקום בן אדם שצריך למכור ל13 לקוחות, כל אחד $100,000, אני אתן לך, תשמע, מחירה אחת, $20 מיליון, לך תלמד. למה לא? אני קצבתי לך כסף בראש השנה, אני יכול לתת לך את זה ככה, וכל השנה חופשי. אבל אני לא אעשה את זה אם אתה תבזבז את הזמן. לא אעשה את זה אם אתה תשב, תראה טלוויזיה, תראה שטויות, תלך לחוף לו במקום, תלך תסתובב במקומות, אל תבזבז את הזמן. כתוב שבן אדם שטורח בתורה, מורידים ממנו עול דרך ארץ, וזה בדיוק למה, זה הרמב"ם מפורש, כותב את זה בספר הלכות, כך עובד העולם, זה המערכת, זה לא שכר. צריכים להבין גם פה, הקדוש ברוך הוא נתן לבלעם כוח דיבור, נבואה, כוח לדעת עליון, כוח להבין מה הקדוש ברוך הוא מרגיש ומתי, בשביל מה? לקלל את ישראל? ללכת ולגבות סכומים העתקים מאנשים לקלל? לא בשביל זה קיבלת את הפה שלך, ואני יכול לקחת ממך, אז סע אחורה.
אתה בא לבטל את כל הקיום שלך בעולם, אתה עושה בדיוק האנטי בשביל מה נתתי לך את הכוח, אני אתן לך את זה, וכתוב בפסוק אחר כך, אחרי התורה שמסבירים איך הרגו את בלעם, כבר לא קוראים לו בשם האורגינל, כבר קוראים לו קוסם, ורש"י אומר, אחרי שכל המעשה עם ישראל הוא איבד את הנבואה שלו, וירד להיות קוסם רגיל, בן אדם שרק מתעסק בכישופים, ברגע שהשתמשת בדבר ממש אנטי למה שקיבלת אותו, ברגע שהקדוש ברוך הוא מבין שאתה לא הולך ליישר את הדרך, הוא ייקח ממך את המתנות, שם ישמור. אבל תראה כמה צ'אנסים הוא נותן לך קודם, נוכל לפתוח פה בתוך חמור לדבר איתך, לשלוח מלאך לדבר איתך, הוא לא מתייאש מהר, הוא רוצה ליישר אותך, הוא רוצה להשתמש בזה, אבל צריכים להבין, כישרון זה אחריות, זה לא מתנה לשווא, זה לא מתנת חינם, זה אחריות, כמה שיותר כישרון, כמה שיותר אחריות, זה בדיוק ההסבר למה משה רבנו הוא הענב מכל אדם, קיבל הכי הרבה כישרונות, יש לו הכי הרבה אחריות, ואדם שיש לו הכמות הכי גדול בעולם, ביחס למה אני אמור להצליח, קל להיות ענב, מצפים ממני מיליארד, אז אני ענב כל הזמן, כי תשמע, ביחס למה שהקדוש ברוך הוא מצפה ממני, לא 100, הוא שמצפים ממנו להגיע לרמה 2, בסדר, יכול להגיע, סך הכל אפילו אם מגיע ל1, הוא כבר חסר לו רק 1, אבל מי שמצפים ממנו להגיע לרמה של מיליארד, אפילו אם הגעת ל900 מיליון, כמה חסר לך? עוד 100 מיליון, חסר לך הרבה יותר מההוא, אז אתה ענב, אתה מבין שהכישרון זה האחריות, שהקדוש ברוך הוא נתן לך תפקיד איתו, שאתה חייב ללכת ולעשות משהו איתו, לטובת השם, לטובת העולם, לטובת האחים בישראל, אין לנו רשות לבזבז את הדברים האלה, באמת נותן לבן אדם לשבת ולחשוב על מה הוא קיבל מהקדוש ברוך הוא, מה הוא אמור לעשות עם זה. הרב וולבה כתב את הספר עלי שור, ובכם מכירים את זה אני חושב, הוא היה אחד מגדולי המנהיגים של המוסר בדור שעבר, התלמיד של רבי ירוחם ממיר, 3-4 דורות מרבי ישראל מסלנט, באמת אחד האנשים עם הבנה בנפש האדם הכי עמוקה שיש. יש לו פרק בספר עלי שור, שהוא כתב את זה יותר לבני ישיבה, אבל זה נותן השקפה איך התורה, איך בן אדם שרוצה לחיות על פי התורה יכולה ללכת. ויש לו פרק שם קורא לו דעת עצמנו. פרק שלם איך בן אדם יכול להכיר את עצמו. מה הכוחות שלך, מה החולשות שלך, והוא נותן שיעורי בית איך לבנות תבנית מי אתה ואיך אתה, וגם מי זה, איך אתה אמור לכוון את עבודת השם שלך. דבר הכרחי לכל בן אדם ללמוד, באמת. אבל שם הוא מתחיל, והוא אומר למה זה חשוב שבן אדם ידע את הכלים שלו. והוא נותן משל, ובמשל הוא נותן שתדמיין שבין שתי אנשים מגיעים לבית חולים, איבדו את ההכרה, יושבים בלי הכרה 3, 4, 5 ימים, פתאום קמים, פתאום הראשון קם, אין לו זיכרון, איבד את הזיכרון, לא יודע מה קרה לו, מתחיל להתאושש, פתאום השני גם מתחיל להתאושש, גם הוא איבד את הזיכרון, אין לו מושג איך הוא הגיע, מי הוא, מה הוא היה, יש לו אישה, יש לו ילדים, לא מבין כלום. שואל את האחות בבית חולים, תשמעי, מה קרה, מי אני ומה אני? לראשון הם אומרים, תשמע, אין לך ארנק, אין לך כלום, לא יודעים מי אתה. אבל דבר אחד מצאנו בכיסא על ידיך, תיק עם כלים של חשמלאי. השני גם שואל, אז הוא אומר לו, תשמע, אנחנו לא יודעים מי אתה, מה אתה, אבל היה לך תיק גם עם כלים של מתקן מכוניות, מכנאי. מה הדבר אנחנו מבינים? הוא היה חשמלאי, והוא היה מכנאי, מקניק. כשבן אדם מבין איזה כלים הקדוש ברוך הוא נתן לו, הוא מבין מה התפקיד שלו. אתה מבין את התפקיד שלך, אתה יכול להתחיל לצאת לדרך. עכשיו, אם אתה מבין את הכלים שלך ואתה לא משתמש בזה, בן אדם יש לו תיק של כלים לחשמלאי, והוא הולך והוא אומר, מגיע לים והוא אומר, המציל הגיע, זה לא הגיוני. מה אתה עושה עם כל הכלים האלה? הם יקרים. מה נתנו לך את זה מהחברה? ללכת לים? לא בשביל זה. זה אותו רעיון. אחריות, ולכן הקדוש ברוך הוא עזר לבלעם, כי יש לו אחריות. מה? כן. רגע, על איזה ספר מדובר? עלי שור. בסדר? אז עוד פעם, ניקח כל אחד גם, נבין, כל אחד יש לו כוחות עצומות וכלים מטורפים, אבל הכלים מכוונים כל אחד ואחד, בדיוק לתפקיד שלך בעולם. זה ההסבר היחיד שאפשר להסביר למה נגיד יש משפחה ברוכת ילדים, 10 ילדים,
כל אחד שנה וחצי אחד מהשני. הכישרון שכל אחד קיבל, האישיות שכל אחד קיבל, בכלל לא דומים. מאיפה זה בא? לפעמים קצת דומים, כן? אני לא אומר אחים לא דומים, אבל זה יכול להיות חכם, זה יכול להיות פחות חכם, זה יכול להיות ביישן, זה יכול להיות ממש קריזמטי. אתה רואה בתוך בית כל מיני אישיות, וזה לא רק על פי החינוך ועל פי זה מתחיל בגיל 2, בגיל 3, אתה רואה את ההבדלים בין הילדים. הקדוש ברוך הוא מחליט לכל אחד ואחד בדיוק מה מתאים לך, לפי תפקיד שלך. לא סתם, זה לא מה שיהיה לך טוב. לא אומר, תשמע, אני מכיר אותו, בראתי אותו עם תאוות בצע, אז אני גם אעשה אותו מוכר מה זה טוב. כי אז הוא יכול למלות את התאוות שלך, זה לא עובד ככה. אם יש לך יכולת למכור בפה שלך, אז קיבלת תפקיד שקשור לזה. אם יש לך יכולת נתינה גדולה, יש לך לב גדול, אתה מכניס אורחים, אתה עושה דברים, בשביל זה באת לעולם, תזרום עם זה, תיקח את זה עד הסוף, אבל עד הסוף בדרך של הקדוש ברוך הוא. בעזרת השם, דבר אחרון שרוצים לדבר עליו, הוא מהלך קצת יותר ארוך, אבל זה קשור לזמננו. בשלושה שבועות האחרונות, קראנו 3 פסוקים שתמיד באים בשבועות לפני בין הבצרים. Okay? ויש משנה במסכת אבות. המשנה אומרת 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. יש פי הארץ, פי הבאר, פי האתון, שזה 3 פרשיות האחרונות שקראנו. פי הארץ זה קורח, פי הבאר זה באר מרים שקראנו שבוע שעבר, פי האתון, פרשת שלנו עם בלעם, יש אחרי זה את הקשת והאמן והמטה של משה, השמיר שהיה חילזון שחתך לנו אבנים לבית המקדש, והכתב, איך לכתוב בכלל העברי, והמכתב והלוחות. זה ממשיך ויש אומרים על עוד כמה דברים. צריכים להבין קודם כל, שאתה מסתכל על הכלל של הדברים, כולם משמשים כסימן ליסוד אמונה שיש לנו. כמעט כולם נשארים לנצח. נכון? הדברים שאמרנו, המטה, המן, הדברים האלה, נכנסו לארון הברית עם הלוחות, שנגנז היום, אבל נשארים עד היום. יש צנצנת עם מן מהמדבר שנשאר עד היום. הם היו מציעים את זה בבית המקדש, לראות לעם ישראל, כדי לחזק אמונה. דבר שלנצח נשאר. גם המטה של משה היה נכנס לתוך במשכן, אצל הארון, בקודש הקודשים. יש מחלוקת גם ב10 הדברים האלה. אותו שחקנים, רמב"ם ורש"י, הרמב"ם אומר שהדברים שכתובים פה לא באמת נבראו בבין השמשות של 6 ימי בראשית, אבל נטבע בטבע את התכונות שיגרום להם להיווצר בזמן הנכון. מה זה אומר? זה אומר שלרמב"ם פי האתון לא אומר שהאתון הזה נברא עם יכולת לדבר ב6 ימי בראשית, אלא בקוד של המטריקס של הבריאה שם איזשהו שורה כזה שאומר בדור של בלעם ייוולד חמור שיהיה לו את הקוד הזה שהוא ידבר, אבל הוא תמן את זה מ6 ימי בראשית. אותו דבר עם שאר הדברים פה לרמב"ם. רש"י לא אומר ככה, רש"י אומר שהם באמת נבראו ב6 ימי בראשית. הוא אומר יותר מזה, הרמב"ם מביא, רש"י מביא שמשה רבנו מביא את אשתו ואת הילדים שלו למצרים, הוא מביא אותם על חמור. ורש"י כותב באותו מקום, שאותו חמור זה היה החמור של אברהם אבינו, זה היה עכשיו החמור של משה, זה יהיה לעתיד לבוא החמור שבא המשיח עליו, והחמור הזה הוא הבן של האתון של בלעם. רש"י כותב שם. מזה ברור שרש"י מבין שחמור יכול לחיות אלפי שנים. אז רש"י מבין שהחמור הזה נברא ב6 ימי בראשית, עד בלעם, עכשיו בסיפור שלנו הוא מת, אבל הבן שלה חי לפחות אברהם אבינו עד המשיח. בסדר? אבל איך יכול להיות שחמור חי אלפי שנים? לא, לפי רש"י זה כפשוטו הגוף שלו. יוצא עם זקן לבן, מביא את משה רבנו. אז איך יכול להיות שהוא חי כל כך הרבה זמן? כמה דברים ממש יפים. יש מדרש שמספרת על ציפור. ציפור שקוראים לו חול. הציפור הזה אנשים מכירים מסרטים מצוירים, הפינקס. מכירים את הפינקס? הציפור הזה מיש, חי על הנצח.
עכשיו זה לא רעיון חדש של האקסמן, זה במדרש, לפני 2000 שנה של חז"ל, מדברים על הציפור הזה, ואומרים שהוא חי לנצח, הוא חי 1000 שנה בגוף אחד, אחרי 1000 שנה אש מתוך הבטן שלו שורף לו את כל הגוף, האפר מתכווץ, הופך להיות ביצה והוא נולד מחדש. והמדרש שואלת איך יכול להיות שהיא חי לנצח, והולכת אחורה עוד קצת, הולכת לחטא אדם הראשון. בחטא אדם הראשון חווה מביאה לאדם מפרי עץ הדת ואומרת והאכילה גם את אדם. והמדרש אומרת מה זה גם את אדם? מי עוד האכילה? לא היה אורחים, לא היה הרבה אנשים להכניס, זה היא ואדם, מי עוד האכילה? המדרש אומרת היא האכילה מעץ פרי עץ הדת לכל בעלי חיים בגן עדן. ולכן כל החיות היום מתים, כי בלי לאכול מפרי עץ הדת לא מתים. והחיה הזאת אומרת המדרש חוץ מציפור אחד שקוראים לו חול. למה הוא חי לנצח? כי הוא לא אוכל פרי עץ הדת. עוד דוגמה לדבר, אנחנו יודעים, כולם יודעים את שחז"ל אומרים, שתחיית המתים, הגוף חוזר לעצמו ממה? מאיזה עצם? הלוז, מאחורה בצבא. למה מהלוז? בעצם היחידה שאפשר להשמיד אותה. למה אי אפשר להשמיד אותה? כמה עוד, יעשו איזה חומוס. בגלל זה עצם שניזונת רק בלבד מהאוכל שאתה אוכל ממלווה מלכה. על הצד, עניין צדדי, מי שלא אוכל ממלווה מלכה, אין לו ממה להזין את העצם הזה. מה? מלווה מלכה, סעודה רביעית אחרי שבת. זה האוכל היחיד שהעצם הזה מקבל. אבל, מתי אכלו מפרי עץ הדת? יום שישי בצהריים, נכון? סנאק לפני שבת. אז זה לא מלווה מלכה, אז העצם הזה לא ניזון מפרי עץ הדת, ולכן העצם הזה גם לא נגזר עליו מיתה. עכשיו, קראנו במשנה, מתי נברא האתון לפי רש"י? בין השמשות. בין השמשות זה אחרי חטא אדם הראשון. כל 10 הדברים האלה נבראו אחרי שירד מיתה לעולם, ולכן כל 10 הדברים האלה יכולים להתקיים לנצח. כך מסבירים השיטה של רש"י שיכול להיות חמור, שחי לנצח. והאתון הזה היה 6 ימי בראשית, כנראה העבירה את הנצחיות שלה גם לבן שלה, והבן שלה עכשיו הפך להיות חמור לנצח, שיגרום לה, יביא את המשיח. אבל אם תסתכל על הדברים שקיימים במשנה, כל אחד ואחד מהם הוא סימן אמונה לאיזושהי בחינה של האמונה. צריכים להבין שהקדוש ברוך הוא ברא אותם אחרי שהאדם הראשון חטא. זאת אומרת שעד שהוא לא חטא לא היה צורך בדברים האלה. אחרי שהוא חטא היה צורך בעולם לדברים, ולכן צריך לברוא אותם, אבל כל אחד מסמן איזשהו יסוד באמונה. המן, יודעים שזה מסמן מה? שהקדוש ברוך הוא שולט בפרנסה, פרנסה משמיים. הקשת, סימן שהקדוש ברוך הוא עומד במילה שלו. הוא נתן הבטחה לנוח, מה שהקדוש ברוך הוא אומר, קיים לנצח. פי האדמה, שבלע את קורח, מה זה מסמן לנו? למה זה היה נברא? בגלל שלחלוק על משה רבנו, להגיד שמילה אחת בתורה הוא לא נכונה, מעורר את החשש על כל התורה. כל התורה הופכת להיות לא נאמינה. ולכן פי האדמה מסמן את היסוד האמונה, שכל מילה בתורה היא מילים של בורא עולם שרק עבר דרך משה. שום דבר זה לא מדעתו, הכל מהקדוש ברוך הוא. פי הבאר, דיברנו על זה שבוע שעבר, בא לסמן לנו שהפה היא הכוח לחיות ולהמית. נותן את המים, נותן את החיות לאנשים מהפה של הבאר, שהקדוש ברוך הוא רוצה שנדבר איתו ויצא מים, רק דרך דיבור. ופי האתון, כמו שדיברנו על עכשיו, הוא אומר, כל הכוחות שלנו הם באים מהשמיים. כל הכישרונות, הקדוש ברוך הוא גורם לנו מי נהיה ומה נהיה, מה יכולים לעשות, מה עשה כלים שלנו. השם נותן למי שצריך את זה לפי התפקיד שלו, אבל זה לא, והוא לא מתייאש מאיתנו מהר. יש לנו תפקיד, חייבים להשתמש בדברים, ביכולות שלנו, בדברים הנכונים, אבל מה שמניח אותנו, מה שנותן לנו נחת, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש מאיתנו מהר. רואים כמה הוא עשה בשביל בלעם, כמה הוא היה מוכן לעשות, כמה הוא יכול לעשות, לכן גם אנחנו לא יכולים להתייאש מעצמנו. כמה זה חשוב שבן אדם בחיים לא יגיד לעצמו איך אני מפה יכול לחזור לדרך הנכון. איך השם יקבל אותי אחרי כל הדברים האלה שעשיתי. איך הוא יסתכל עליי אחרי שעשיתי כך וכך. אי אפשר להגיד את זה, לעולם אין בן אדם פה שעשה יותר מבלעם. אין סיכוי, אין דבר כזה בעולם, העולם לא קיים ככה. אז אם אנחנו יכולים, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות ניסים ונפלאות לבלעם,
אז בוודאי יקבל אותנו בחזרה ובאהבה. אני חושב שזה הדברים העיקריים שצריכים לקחת פה מהפרשה. ודבר אחרון שרציתי להגיד לכם, ראיתי היום שזה באותו רעיון, הקדוש ברוך הוא, שהוא מגלה את המלאך לבלעם. בלעם אומר לו, חטאתי כי לא ידעתי כי אתה ניצב לקראתי בדרך. הוא אומר למלאך, אחרי שהקדוש ברוך הוא מגלה לבלעם שהמלאך שמה, הוא פתאום מרגיש לא בסדר, הוא מבין שהאתון ראתה את המלאך כמה פעמים, והוא סתם מכה אותה, היא מנסה להציל אותו, והוא מרביץ לה. הוא אומר, חטאתי כי לא ידעתי. עכשיו, משפט קשה, לא? חטאתי כי לא ידעתי. אם לא ידעת, אז מה החטא? מה החטא? שמה? איך בלעם אמור לדמיין לעצמו שצריך להיות שם מלאך מוסתר ברחוב? זה משהו צריך לחשוב לעצמו, האתון שלי קצת סוטה מהדרך, תשמע, חייב להיות מלאך. אני מדבר באופן כללי, כאילו, אם אתה עושה חטא, אפילו שאתה לא יודע מה אתה עושה, זה לא, אם אתה לא יודע שזה אסור, אז יכול להיות עונש. אבל אם אתה לא יודע בכלל מה שאתה עושה, אז לא הולך להיזהר. כל המסכת נגיד בבא קמא מדברת על מי האחריות מוטל בדברים מסוימים שקרו לו בכוונה, והכל תמיד על מי האחריות היה להישמר על הדבר הזה שזה לא יקרה, אם זה לא האחריות שלך להישמר. עכשיו זה לא האחריות שלי כל הזמן לחפש מלאכים ברחוב. והאמת היא למה הוא חטא, בגלל זה כן האחריות שלך. זה מה שדיברנו לפני כן, זה כן האחריות שלך, שאתה רואה חמור שלעולם לא סוטה מהדרך, היא עושה את זה פעם, פעמיים, שלישי, תבין שמשהו קורה פה, הקדוש ברוך הוא מדבר איתך. זה שנעלמת, סגרת את הטלפון, לא הרמת את השיחה, זה החטא שלך. החטא שלך שלא ראית את המלאך, החטא שלך שלא עלה על דעתך שהקדוש ברוך הוא עושה את זה, שהקדוש ברוך הוא מזיז את החמור. עכשיו אחרי פעם אחד, וכולם ברמה הזאת להגיד, תשמע, חיה יכולה לסטות מהדרך, בשביל זה יש מקל, בשביל זה יש חוטים, אבל 3 פעמים, והחמור אומרת, בחיים לא עשיתי לך ככה, למה אתה מקל לי? לא עלה על דעתך שקורה פה משהו? וזה החטא של בלעם. זה באמת מה שדיברנו עד עכשיו, וזה מקשר את כל הרעיונות של כל הפרשה ביחד. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, הוא מנסה לראות לנו את הדרך, ובאמת, אם לא נתעורר, לא נפתח את העיניים, לא לפחות לחפש את המסר, לחשוב, להתבונן, אני לא אומר שנבין את זה תמיד, לפעמים אנחנו לא שמה, אבל לשבת ולעשות חשבון נפש, שדברים דורשים התעוררות, ולא להיעלם מזה, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, להיעלם מזה, זה באמת יהיה החטא. בעזרת השם שכולנו נבין את הסימנים, נתעורר מהסימנים, נתחזק מהסימנים, נתקן את עצמנו, ובעשייתא דשמיא נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. ישראל, נכון?